לרגל יום כדור הארץ שחל השבוע, הנה זווית נוספת למה שנראה לנו ירוק וסביבתי. תחנת כוח מבוססת גז. נדמה שיש פריחה של תחנות כאלו בזמן האחרון. מי מקדם אותן ומי בעצם היה רוצה לגור ליד אחת כזו? על כך בכתבה המרכזית. חורף 2008 בחוף פלמחים היה גשום וקר. גדרות מתכת שצצו בניון תחמו את האתר שבו עמדו לצקת כפר נופש לרווחת העשירון העליון. באוהל סחוף רוחות התמקמה זדי לוצינג, ילדה בת 17. היא לא תיתן שירסו לה את החוף. קשה להניח שהיזמים המקושרים הדירו שינה מעיניהם גם כשהוקם מטה המאבק להצלת חוף פלמחים. חורף 2014, הגן הלאומי בפלמחים, חורשת הצנחנים. גשם לא היה כאן השנה, אבל בפארק התעשיות הסמוך, יזמים זריזים מטפחים את מה שנתפס בעיני רוחי כפטריה רעילה בדמות תחנת כוח שעלולה להרוס כאן את הכל. לא רק אני, תושב המקום, חרד לעתיד הבית והשמורה. גם אורן יגנה, מהעיר הסמוכה, חושש. קבענו להיפגש מתחת לגשר בכניסה לשמורה. לא ידענו כמובן מה עומד להיחשף לנגד עינינו כבר בדקה הראשונה. ברגע שהגענו לנחל ראינו בעצם איזשהו גוף נופל לתוך המים, ואז התחלנו בציפור שפגע בקו מתח מעלינו ופשוט צנחה למים. תחנות כוח מונעות בגז הן כנראה האלדורדו החדש של היזמים. הם צצות בכל מקום. גם כאן בכפר מנחם גילו לחרדתם תושבי הרחבה שבחלום על בית פרטי צמוד קרקע בין נוף פסטורלי ושקט מסתתרות כמה ארובות מעשנות ואין בידם דבר שיכול למנוע זאת. הובא לידיעתנו שיזם פרטי עומד להקים כאן תחנת כוח מופעלת גז עם גיבוי של סולר. זה פחות או יותר בגודל של תחנת רידינג. אנחנו נגד. נגד הקמת התחנה? נגד, בוודאי. מצוין, אנחנו מארגנים מאבק, יש לנו כאן דפי החתמה. התחנה עומדת לקום קרוב מאוד לבתי מגורים. השמורה הירוקה היפה הזו שמהווה את אחת הריאות הירוקות האחרונות שנותרו פה באזור המרכז. תודה. בהצלחה. תצליחו. תודה רבה. באביב 2008 החוף בפלמחים כבר רמה אדם. פסטיבל ניו אייג' כמיטב המסורת. גם אם התקשיתי להאמין שזה מה שיעצור את הדחפורים והבטון, יכולתי בינתיים ליהנות מהנוף האנושי, מוזיקה טובה ומעשן המתוק שבאוויר. חשוב לציין שתחנות כוח המונעות בגז הן טובות יותר לסביבה. הן פולטות פחות מזהמים וגזי חממה מתחנות פחמיות, משך הקמתן מהיר וזול יחסית, והן נחשבות למתקדמות מסוגם בשוק האנרגיה. אבל עדיין, אף אחד לא רוצה לקום בבוקר ולגלות שתחנת כוח עומדת לקום בחצר האחורית שלו, מתקדמת וירוקה ככל שתהיה. הטענה הזאת שהתחנה הירוקה היא במונחים גלובליים ולא במונחי מיקרוסביבה, ועבור הסביבה הקרובה כאן, שזו שמורת טבע, זה יהיה אסון אקולוגי בעצם. יש פה דגים שבעצם נודדים מהים, זה דג שנקרא בורי, וזה דג שבעצם הוא חייב את השפח של הנחל בשביל להתרבות. ברגע שמשנים פה את הטמפרטורה, מספיק מעלה אחת או שתיים, כבר הבית גידול הזה לא יהיה מתאים בשבילו. בגלל הדברים האלה אנחנו באים למנוע את התחנת כוח שעתידה לקום פה. אמנם, הקורמורן המת לא הקריב את נוצותיו הבוקות על קידוש השם, אבל הוא בהחלט סיפק לנו המחשה אכזרית וכואבת לסכנות הכרוכות ביער של מתח גבוה העומד להימתח מעל השמורה. כל פגיעה הכי קטנה בצינור של גז יכולה לשחרר כמויות כאלה של גז לאוויר, כאשר ברדיוס של קילומטר וחצי סביב אותה נקודת פגיעה יכול להתפשט ענן שיכול להיות דליק, וכל הצטה של סיגריה, טלפון יכולה לגרום לפיצוץ אדיר כאן בכל האזור. ועל כן ברוב העולם המערבי לא ממקמים תחנות כוח, בטח ובטח לא סמוך לישובים. תושבי המועצה האזורית באר טוביה וקריית מלאכי נאבקים כבר 7 שנים נגד הכוונה להקים תחנת כוח בין מפעלי הדשן והכימיקלים הנפיצים שבשטחם.
בניגוד לכל סבירות תכנונית וההתנגדות של כל הרשויות הנוגעות בדבר, הוועדה לתשתיות לאומיות מאשרת את הקמת תחנת הכוח במקום, באזור שנחשב לאחד מהמסוכנים בארץ, וזה עוד לפני הקסאמים שנופלים פה מדי פעם, או הסכנה שטומנת בחובה תחנת כוח מונעת בגז. האינטרס הציבורי פשוט נרמס פה ביד גסה לטובת אינטרס של גורמים פרטיים, בעלי און וקשרים בשלטון. זה הסוף פסוק של כל הסיפור הזה. זאת ידי לוסטיג, שאמרתי לכם, ילדה בת 17, היא התחילה את המאבק, אני ועוד מספר אנשים אחרי יומיים שהתחילה אנחנו הצטרפנו אליה. זה מאבק שנמשך קרוב לשלוש שנים, שרק לפני מספר שבועות קיבלנו בעצם את החותמת הסופית שניצחנו את המאבק ולא יקימו פה כפר נופש. דוח מבקר המדינה מ-2012 קבע בצורה חד משמעית שניתן היתר כבר לדי תחנות כוח פרטיות מופעלות גז. זה הולך לעלות לצרכן הישראלי מיליארדים כל שנה. מבקר המדינה צפה את זה בכ-4-6 מיליארד שקל בשנה. האוף הזה קומורן, הם ברגע שהם מכירים את הבן בת זוג, הם נשארים כזוג כל החיים. במקרה אנחנו רואים פה את הבת זוג שלו, שיושבת על החוף ממול על החוף החולי. הקורמורן כמשל, מי שלא הבינה את הנמשל, עומדת עכשיו עבודה ומיותמת על הגדה השנייה של הנחל, מבלי לדעת לאן לפנות. כשפרסמה חברת IES הודעה לברוסה על כוונתה לבנות תחנת כוח בפלמחים, זינקמנה יותר ב-200%. אנחנו מדברים פה על רווח של משהו כמו 80 מיליון שקל בשנה, פחות או יותר, מהנתונים שיש בידינו. פשוט בוננזה ליזם דבר כזה. מבחינת המדינה שנותנת לו את כל ההטבות ואת כל העלויות הנוספות, אז אין רווח יותר טוב מזה ליזם. אם בחורף השחון הזה צאתה תחנת כוח אחת בפלמחים, אז באביב הנצה תחנת כוח גדולה כפליים במושב השכן נטעים. מי הולך להרוויח כאן בגדול? התשובה אני מניח די ברורה, אבל גם די ברור מי הם המפסידים. צרכן החשמל הקטן כנראה שלם יותר, אבל מנגד יהיה לנו הרבה יותר אור לראות איפה עמד פעם עץ ולאן נעלמו הפשוש והתנשמת. כפי שנאמר בכתבה, דוח מבקר המדינה מ-2012 הצביע על האינפלציה בתחנות כוח מבוססות גז ועל הסכנה שבכך.